איכות הסביבה, כתבה ריקי זקן. בואו הנה, נתבוננה בסביבה, בלי שום אנטנה. אף אל אף וצחוק אל צחוק, כי העשב הוא ירוק. והעץ מגביה טוס, נתבוננה בלי פספוס. ככל שענפיו גבוהים, שורשיו באדמה מעמיקים, אין עץ גבוה בעל שורשים קצרים. בואו הנה, נתבוננה בסביבה, בלי שום אנטנה. אף אל אף וצחוק אל צחוק, כי העשב הוא ירוק. גם אני מגבי הטוס, נתבוננה בלי פספוס. כמו העץ צומחים הילדים, ולעצם חברים.